הרבה לפני הסלפי הראשון, ביוון וברומא העתיקות היה מיתוס על מישהו אובססיבי מדי לגבי הבבואה של עצמו. לפי אחד הסיפורים, נרקיסוס היה בחור נאה שטייל בעולם בחיפוש אחר מישהו לאהוב. לאחר שהוא דחה נימפה בשם אקו, הוא ראה את השתקפותו בנהר, והתאהב בה. נרקיסוס לא היה מסוגל להתרחק מהשתקפותו, ולבסוף טבע. פרח סימן את המקום שבו הוא מת, ואנחנו קוראים לפרח הזה נרקיס. המיתוס הזה מתאר את הרעיון שעומד בבסיס הנרקיסיזם, עיסוק יתר בעצמי שלעיתים אף יכול להיות מזיק. אבל זהו לא רק סוג של אישיות שבו נתקלים בתורי ייעוץ, זהו למעשה אוסף של תכונות שמקוטלגות ונחקרות על ידי פסיכולוגים. ההגדרה הפסיכולוגית של נרקיסיזם היא הערכה עצמית מופרזת ומוגזמת. באופן כללי, נרקיסיסטים חושבים שהם נראים טוב יותר, חכמים יותר וחשובים יותר מאנשים אחרים, ושמגיע להם יחס מיוחד. פסיכולוגים מזהים שני סוגים של נרקיסיזם בתור מאפיין אישיותי. נרקיסיזם גרנדיוזי ונרקיסיזם פגיע. קיימת גם הפרעת אישיות נרקיסיסטית, שהיא צורה קיצונית יותר, שעליה נדבר בהמשך. נרקיסיזם גרנדיוזי הוא הסוג המוכר ביותר, והוא מאופיין בהחצנה, סמכות ודרישה של תשומת לב. נרקיסיסט גרנדיוזי רודף אחר תשומת לב וכוח, לפעמים בתור פוליטיקאי, סלבריטאי או מנהיג חברתי. כמובן שלא כל מי ששואף להגיע למעמד כזה הוא נרקיסיסט. רבים עושים זאת מסיבות חיוביות, כמו מימוש הפוטנציאל שלהם או עזרה לאנשים אחרים. אבל נרקיסיסטים רודפים אחר כוח כדי לזכות במעמד ובתשומת הלב שמגיעים איתו. עם זאת, נרקיסיסטים רגישים יכולים להיות שקטים ומופנמים. יש להם תחושת זכאות חזקה, אבל הם נעלבים או מרגישים מאוימים בקלות. בכל אחד מהמקרים, הצד האפל של הנרקיסיזם מופיע בסופו של דבר. נרקיסיסטים נוטים לפעול באנוכיות, ולכן מנהיגים נרקיסיסטים עשויים לקבל החלטות מסוכנות או לא אתיות, ובני זוג נרקיסיסטים עשויים לשקר או לא להיות נאמנים. כשנקודת המבט החיובית שלהם על עצמם מאותגרת, הם יכולים להפוך לנרגזים ועוינים. זוהי מחלה שהסובלים ממנה מרגישים די טוב, אבל האנשים שסביבם סובלים. בצורה הקיצונית ביותר, התנהגות זו מקוטלגת בתור הפרעה פסיכולוגית שנקראת הפרעת אישיות נרקיסיסטית. היא משפיעה על בין 1% ל2% מהאוכלוסייה ונפוצה יותר בגברים. זוהי גם הבחנה שניתנת רק למבוגרים. אנשים צעירים ובעיקר ילדים יכולים להיות מרוכזים מאוד בעצמם, אבל זה יכול להיות רק חלק רגיל מההתפתחות. המהדורה החמישית של המדריך לאבחון וסטטיסטיקה של הפרעות נפשיות של האגודה הפסיכיאטרית האמריקאית מתאר מספר תכונות שמשויכות להפרעת אישיות נרקיסיסטית. הן כוללות תפיסה עצמית גרנדיוזית, מחסור באמפתיה, תחושת זכאות וצורך בהערצה או בתשומת לב. תכונות אלו מהוות הפרעת אישיות מכיוון שהן משתלטות על החיים של האנשים וגורמות לבעיות משמעותיות. דמיינו שבמקום לדאוג לבני הזוג ולילדים שלכם, אתם משתמשים בהם בתור מקור לתשומת לב ולהערצה. או דמיינו שבמקום לבקש משוב בונה על הביצועים שלכם, אתם אומרים לכל האנשים שניסו לעזור לכם שהם טועים. אז מה גורם לנרקיסיזם? מחקרי תאומים מראים שקיים רכיב גנטי חזק, למרות שאנחנו לא יודעים אילו גנים מעורבים, אבל גם לסביבה יש השפעה. הורים שגורמים לילדים שלהם לחשוב שהכל מגיע להם עשויים לעודד נרקיסיזם גרנדיוזי, והורים מנוכרים ושתלטנים עשויים לתרום להופעת נרקיסיזם פגיע. הנרקיסיזם מופיע יותר בתרבויות שבהן נפוצים אינדיבידואליות וקידום עצמי. בארצות הברית למשל, נרקיסיזם בתור מאפיין אישיותי הפך נפוץ יותר מאז שנות ה-70, כשהדבקות בקהילה שהייתה נפוצה בשנות ה-60 הוחלפה בגישות שקידמו הערכה עצמית וחומרנות. בתקופה האחרונה, מדיה חברתית הכפילה את האפשרויות לקידום עצמי. למרות שאין עדויות ברורות לכך שמדיה חברתית גורמת לנרקיסיזם. במקום זאת, היא מספקת לנרקיסיסטים דרך לרדוף אחר מעמד חברתי ותשומת לב. אז האם נרקיסיסטים יכולים לשפר את מאפייני האישיות השליליים? כן. כל דבר שמקדם מחשבה כנה על ההתנהגות שלהם ועל הדאגה לאחרים, כמו למשל פסיכותרפיה או הפגנת חמלה כלפי אחרים, יכול לעזור. אנשים עם הפרעת אישיות נרקיסיסטים יכולים להתקל בקשיים ובאתגרים בזמן שהם עובדים על שיפור עצמי. נרקיסיסטים התקשו להסתכל על עצמם מזווית לא מחמיאה. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה המאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ.
זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.